אוקיי, היום אנחנו הולכים לשחק ברול סטארס, והיום אנחנו הולכים לשפר כמה שיותר את מי האחות שלי בברול סטארס. כן, כי אני נובית בזה. אז ריי רוצה לעזור לי להתקדם. ואנחנו הולכים לשחק... איך קוראים לזה? דואו. אוקיי. יש לי סטארנובה עם רוקסה, אני נובית, פשוט השגתי אותה כי היה לי מספיק יעלמים. ג'יימס. היה לי מספיק ג'יימס. יאללה מתחילים, זה... נו. אוקיי, אני רואה שם אש, נראה לי יש מספיק אש. לא, אין אף אחד שמספיק אש. למה את שואלת? אני שם אש, חשבתי מישהו יותר. ולא. אנחנו ממש, זה כאילו הסרטון השני שלי. השני, כי יש גם את האחד שלי אומר, היי לכולם, תצפו בו, הוא ממש מצחיק. נכון, אני אחד המצחיקים במשפחה. נכון. ואני גם טוב בברול סטארס. כן. אני מת, אוי לא. מלך הברול סטארס במשפחה. אימדתי גם. מלך הברול סטארס. עוד משחק. טוב. תראו. אבל אם ייגמר המקום לא נוכל לעשות סרטון חדש. אנחנו בעצם הולכים לשחק במונדיאל. לא. טוב, אז לא במונדיאל. נשחק כדורגל. משחקים כדורגל. יאללה חברים. יאללה מתחילים. קרב שני. טוב, כנראה שזכינו עם לו להיות בקבוצה. מי זה לו? יש איתנו המצוין? כן, מצוין. אוקיי. אוי לא, אל תקראי לו ככה בסרטון. לא, אבל אז לא יהיה לנו סאב. יהיה לנו סאבים, אל תדאג. סליחה שקראתי לי ככה. בבקשה תעשו סאב כדי שנוכל להמשיך לעשות סרטונים יותר. זה ממש עוזר לנו. סאבים אנחנו נמחותנו. זה ממש עוזר לנו. ולפחות שיהיה לנו הרבה צפיות וסאבים. תשימו גם לייק, זה מאוד עוזר לנו. חרב הכל. ומי בינתיים הרגה פה את ליאון? לא, למה השתמשת באולטי? אוקיי, הנה. תראו. תראו פה מהלך פריזי. אש נשרף פריזי, לא התכוונתי להגיד את זה. ואם אתם מכירים יוטיוברים אחרים כמו אינדגיים, אז אנחנו למה לא? אני הבקעתי רש. מי יזכיע לנו? מי זה עושה סבל? נו? כן, לו מקפיא אותם. אוי לא, אני מת, הרגו אותי. חברים הרגו את ריי, ואני ולו. אוקיי, חזרתי למשחק. זרקתי ללו. לא. אוקיי, אני מבקיע. הפקעתי. יאללה, ניצחנו. משחק אחד וחמור. וזה יהיה המשחק האחרון לסרטון של היום, כי כבר ערב. כן. אנחנו צריכים לאכול וללכת לישון. עשתה 7. אז אני וריי נעשה לכם משחק אחרון, ונקווה למזל טוב, כדי שננצח. והפעם משחקים במוד נוקאוט. והפעם אני אדמיין. ואני אהיה סטארנובה. רגע, אני סיריוס. אז אני סטארנובה. יש לי בראולרים טובים, אבל אני נגיד חוץ מזה שיש לי בראולרים. הנה, אני אראה לכם את הבראולרים של מיה. כן. אוקיי, הנה, זה כל הבראולרים שלה. מלא בראולרים. למרות שעכשיו אני אראה לכם את הבראולרים שלי. אוקיי, אלה הבראולרים שלי. בעצם תראו, יש לי פה 104 נו.
גאוליגים. היום לארוחת ערב אני אוכלת פיצה ואחרי אוכל בורקס, תגידו לנו בתיאבון בתגובות. מי שאמר בתיאבון בתגובות, אז תודה רבה לו. טוב, מקרים. מה זה המפה הזאת? רגע, מפה. מה עושים בזה? זה המפה לא... זה נוקאוט. לא, זה לא נוקאוט. אבל אמרתי שאני אשחק בנוקאוט. לא שמעתי. אבל אז בוא נעוף. לא! כן. אמרתי. וכן, אנחנו לא כאלה פרואים. ראית, תראו ממש בגרועות. אני סבבה. את בסדר. לריי יש יוקרה בברולסטארס וכל מיני בראולרים. לא רק יוקרה, צבע יוקרה. אני עומדת למות. זה רוקה. רק אני. כן. רציני. יואו! יואו! אומייגאד. אומייגאד. הרגת את קרו. את נגד דינמייט. אומייגאד. מה? היית 1-3 הפכת להיות 4-3. אומייגאד, חברים, זה היה מגניב. חרב! אומייגאד, עוד גם שנייה ממש אני הלחיץ אותי. מת. אז ממש אני מת. מה הלחיץ אותך? אני בטוחה שכל הצופים האמינו בי, ואני בטוחה שכל הצופים האמינו בי, ובגלל זה ניצחתי. will return. וואו. מתתי. זה גריף. רק את וואו. אוקיי. תראו את זה. זה מטורף. זה מטורף. חבר'ה, אנחנו ממש רוצים שתרשמו, זה מאוד עוזר לנו. בבקשה תרשמו. טוב, אנחנו עוד מעט מסיימים את הסרטון. נעשה מחר עוד אחד. בינתיים ביי. ביי לכולם. איך מנתקים את הסרטון? זה לא מנתקים.